למה אתם מוזרים? למה אנחנו מוזרים? אנחנו תמיד מוזרים. נכון? הם יבואו ויצמחו לך כמה פאנצ'ים יחד עם הזיפים. העיקר שיהיו נקיים, מה אכפת לך? כל אחד יש את הכלי העבודה שלו. אחד מנקה עם מברשת, אני מנקה עם אח קטן. סליחה? סלחתי. יאללה, רוני, בבקשה, נו באמת, בוא. כך. למחוק את החוקים שלא מקובלים עליי? לחתום, רוני, נו באמת, לחתום. שכולנו מתחייבים לעמוד בכל החוקים האלה עד שההורים חוזרים, כאן ליד החתימה שלי. קדימה, בבקשה. כל עוד אני נושם, על החוקים אני לא חוטא. אני עושה, אוקיי? אוכלת את הרוני. כמה זמן לא טעמתי כזה? כן, מיקה פחות דגלת ולשים טעם באוכל שלה. אני אשרוף אותו. שאת תשרפי משהו, זה חדש. טיפה יותר בשקט אתם מפריעים. מפריעים לך למעלה, כבר איך חתולים בחדר זבל. רוני, אז אם שני המשולשים חופפים, זה סימן שהם? במקלחת. באמת, לקום וללכת, אני לא משאירה אף אחד בכוח. ואנחנו הולכים להמשיך לעמוד... לאן זה? אמרת שאת לא מחזיקה אף אחד בכוח. צ'או. רק אל תבואי לבכות לי שלא תתקבלי לאוניברסיטה, כן? כי לא נראה לי שאפשר להתפרנס מאינסטגרם. אריאנה גרנדה מקבלת $700,000 לסטורי! באתי לנקות, פשוט אז עצרתי וחשבתי. 15 שנה באתי אז את מנקה אותי, אז למה שפתאום אני אנקה אותה? מה? אתה יכול להיות יותר ספציפי? מה לעזאזל? אנסקי, למישהו יש בעיה עם האוכל שאני מכינה? נראה לי שלאוכל שאת מכינה יש בעיה עם עצמו. לא, אני פשוט לא מאמינה! מה קרה? ירד לך עוקב? מיקה, יש נוצות במדיח. כן, ספר לי משהו שאני לא יודעת. יש לך התחלה של שפה. את כל הפרקים של משחקי השיף. הרשה לי לגחך? ואני ראיתי את כל הפרקים של בובה בנאי. אתה רואה אותי בונה פה קיר גבס. בואו נדבר אנחנו המבוגרים. בכובע של הג'ינג'י. מה באמת קורה עם כל האנשים מעל מטר וקרמבו בבית הזה? עד בית, לה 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 לה. חג שמח, צורס. מה זה יום הנונטיק הבינלאומי? מה? נו? מה? מה? קום! מה קום? מכיר קומקום? תחלק בשתיים, מה יצא? חצי קומקום? ציפיתי. ומי לא בא? אף אחד ליום הולדת שלך אף פעם. מדהים, אני מולה רק מאיפה לא זזל לי לך שאני יודעת, זה סיסמו שלי עכשיו! היסטרית 1, 2, 3. אני מזהיר אותך חיים. אני סופר עד 3. וואו, רוני, למדת לספור עד 3? ברכותיי. היי, אנחנו אמרנו שאת מחכה לי עם השיעורים על גורילות. לא, יאבי, זה משהו אחר, בסדר? זאת רשימה של דברים שאני לא כזה אוהבת בעצמי. יש לו לאהוב בך, מיקה. לא, אני יודעת. כן. וואו, מי לייקים, אוקיי. רק שכחת זעת יותר בסוד. מיקה? את נראית נורא. אני בטעות שלחתי למדפסת אחרת בבניין להדפסה משהו שאסור שאף אחד יראה אף פעם. תמונה של הפרצוף שלה. לא
ילדים בגיל ההתבגרות, אבל הוא נראה פשוט בן אדם אחר. יש לך כפות מעופף. תראי, צמיח כנפיים. נו. אולי נגיד להורים שאנחנו לא רוצים לבוא. השתגעת? ראית כמה הם שמחו שאנחנו באים איתם? זה יעסיק להם את הרגשות. ומה הם בכלל רוצים שנבוא איתם פתאום? כן, למה שמישהו ירצה לבלות במלון במשך 3 חודשים עם הקול הקודח שלך? מה אתה אומר? למה שמישהו ירצה לבלות במלון 3 חודשים עם הלך בצ'כי שלך? וואו, מה אתה עושה, נשמה? לא זורקים תיק, יש פה ספר תנ"ך. אין לנו תנ"ך היום, זה היסטוריה. תודה רבה, אני מחליף את זה, אחי, זה חשוב לי. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אחי, אמרת לי, תן לי שקית, אז נתתי. תן לי לנצח, סקי, תן לי לנצח! צריך להיות יותר ברור, אחי. וואי. זה אתה? אחות נוכח. מה אתה עושה? מה זה מה אני עושה? אני מחפש את הרולר התואם שלי. קבעתי עם יוס, אנחנו עושים רמפות ככה להרשים את הבנות. בהחלט מאוד מרשים. אני יודע. איך אי פעם עזבנו אתכם? אני לא מסוגל לדמיין דקה בלעדיכם, דקה! הנה התחלנו. מה התחלנו? מה התחלנו? חלה, סבא, אנחנו כבר מכירים את העלילה הזאת, כולנו נעשה אותו דבר. אז הלאה. קיץ. אתם כל הזמן אומרים, ככה אנחנו מתגעגעים אליכם, אנחנו לא נצטרך להסתדר בלעדיכם, ואז אמא מקבלת שיחת טלפון מחו"ל עם הצעת עבודה שהיא לא יכולה לסרב לה. כן, תחסכו לנו. באמת, אתם מזלזלים באינטליגנציה של צופים. איזה צופים? לא רק צופים, יש לי פעולה עוד חצי שעה. טוב, חלאס עם כל החפירות. אנחנו בשנת 2025, ויש טכנולוגיות שיכולות לזרז ולקדם את העניינים. רגע, שנייה, חברים. שנייה, כל ההילוך המהיר הזה עושה לי סחרחורת. שנייה, רגע, חייב לשבת. וואו. אוקיי, אפשר להמשיך. אל תתחכן אם אתה לא רוצה שיקרה לך משהו לא עלינו. העיר הזאת קטנה מדי בשביל שנינו. עלינו! ושנינו! רגע, מה זאת אומרת קטנה? מה אתה רומז שאני שמן? תגיד, אתה הזוי? יש לו סכין! לא! זה קולפן, אני עושה לו פרסום סמוי ואני צריך לדחוף אותו מדי פעם איכשהו למצלמה. צ'ירס. לחיינו. וסורי שהייתי כזה קרירה מול נבו וזעתר, הם פשוט... אני לא חושבת שהם הצליחו להבין זוגיות של בחורה מישראל ורובוט מטיוואן. אין בעיה, מיקה. אני אוהב אותך. גם אני אוהב. היי! מה זה מיקה? מה קורה פה? תגידו, אתם לא אמורים להיות בהכנות לטקס בבית ספר? נגמר מוקדם. מה זה הנרות האלה ושתי כוסות? אני נורא צמאה. ולמה את לבושה ככה? תגידי, את באמת חושבת שאנחנו לא מבינים מה קורה פה? אוקיי. בסדר, תפסתם אותי. שוב פעם הבריזו לך מדייט? קלאסי מיקה. פתטית. כן, זה מה שקרה עכשיו. בריזו לי מדייט, זה באסה. אל תדאגי, מיקה. יום אחד את תמצאי מישהו שיואב אותה. אולי זה ייקח קצת זמן. קצת הרבה זמן. אולי קצת הרבה זמן. הרבה זמן. קצת הרבה.